מה הולך חברים? תעצרו הכל, אני רוצה שתראו ותשמעו משהו שיעיף לכם את המוח. אני הולך לנהל שיחה באנגלית עם המחשב, וזאת לא בחורה אמיתית, זה AI. תקשיבו טוב לטון, לדיבור שלה, וואו. בואו נצלול איזה שנייה רגע, אני אראה לכם מה עשיתי פה. Hey Danny, I wanted to book appointment for tomorrow. I wanna book a buzz cut for in the morning. At 12 p.m. sounds good. Yeah, sure. My name is Eric and my phone number is 0547449742. And my email is erickim@gmail.com. Yeah, all correct. Yeah. No, thank you. Goodbye. ביי. וואו, ראיתם את זה? זה קרה בשניות. דני סוכנת AI. והיום בסרטון של היום, אני אקח אתכם יד ביד, ואנחנו נבנה את דני ביחד. אז תכינו קפה, ויאללה בואו נתחיל. אוקיי, אז למה הדבר הזה כל כך מטורף? תראו, אנחנו חיים בעידן שבו כולם מדברים על צ'טבוטים, אוטומציות, טקסט וכדומה. אבל העולם האמיתי הוא עדיין עובד על קול. תחשבו על ג'ק, הספר השכונתי שלכם. סתם דוגמה. הוא מספר לקוח, הידיים שלו תפוסות, המספריים ביד אחת, המסרק ביד השנייה, פתאום הטלפון מצלצל. מה הוא עושה? עוצר, מתעלם. אם הוא עונה, הוא מאבד זמן. אם הוא לא עונה, הוא מפסיד כסף. רוב העסקים הקטנים מפסידים כמעט 30% מהשיחות שלהם. זה המון כסף שנזרק לפח. מה שאנחנו בונים היום, מענה. מה שאנחנו בונים כאן היום זה לא סתם מענה קולי של הקש 1 למחירות, הקש 2, זה לא זה. זה עובד דיגיטלי אינטליגנטי. הוא זמין 24/7, הוא לא מתעייף ולא מתעצבן מלקוחות קרציות. הוא יודע לעשות פעולות אמיתיות, כמו שראיתם ביומן עכשיו, בדיוק. אנחנו הולכים היום להשתמש בשני כלים. רטל AI זה המוח והפה. סופר חזק. וקל.com זה היומן והידיים אפשר להגיד. אני הולך להראות לכם כל קליק וקליק, כן, כל קליק וקליק, שבסוף הסרטון הזה תוכלו לבנות אחד כזה, דני משלכם, כן, כן, לעסק שלכם או אפילו למכור את זה לעסקים אחרים, מה שבא לכם. אז יאללה, בואו ניכנס עכשיו לרטל AI, הקישור אני שם לכם אותו למטה, תירשמו עם האימייל, זה מספיק, עם האימייל אבל שלכם, שאחרי זה יסנכרן טוב עם הגוגל קלנדר שלכם. אז מה שאנחנו רוצים לעשות עכשיו, שאנחנו בתוך הרטל AI, אנחנו רוצים לעבור ל-Create an Agent. Voice Agent,
סינגל פרומפט אייג'נט, אני לא ארחיב על זה יותר מדי, כי אנחנו רוצים לשים לו פרומפט ושירוץ. נעשה לו create. יצרנו פה סוכן, הנה הסוכן שלנו. אחרי דבר הזה אנחנו לא רוצים שדני ימציא תשובות, נכון? אנחנו רוצים שהוא ידע בדיוק מה המחירים בג'קס ברבר שופ שלנו. אנחנו נלך ונפעיל אותו על פי הבסיס ידע, אנחנו נביא לו knowledge base. בסיס ידע, על פי זה הוא יפעל וייתן תשובות ללקוחות שרוצים לקבוע פגישות, רוצים לקבוע תור לספר, רוצים לשאול שאלות. אני הכנתי כבר knowledge base מוכן, תסתכלו, הוא כבר הכל מוכן אצלי, ג'קס קלאסיק ברבר שופ. יש לי פה את הלוקיישן, טלפון, את השעות העבודה שהוא עובד, פאונדר, יש לי פה על הצוות שלו, מחירים, מחירי זקן, כל המידע שיהיה חיוני עבור הבן אדם שישאל על התספורת, יש פה את כל המידע. ככל שתכתבו פה יותר פריטים, ככה דני יהיה חכם יותר ויפעל עם המוח טוב יותר. זהו, ועכשיו נשמור את הקובץ, נחזור לריטל וללחוץ על ה-knowledge base. כאן בעצם אנחנו נעלה knowledge base, את הקובץ ששמרנו. כששמרנו את הקובץ, אנחנו נכתוב, נלך ל-knowledge base, נכתוב ג'קס ברבר שופ 2. נעשה פה add, upload file, ואנחנו נעלה את זה. נעשה save. עכשיו זה מעלה לנו את ה-knowledge base. טוב, אז עכשיו שאחרי שהעלינו את הבסיס ידע שלנו, אנחנו נוסיף אותו פה. הנה ג'ק ברבר שופ 2, נלחץ עליו, יופי. עכשיו זה הוסיף אותו. אז יופי, אחרי שהעלינו עכשיו את ה-knowledge base, את הבסיס ידע שלנו, מה שקורה שהמוח, שזה ה-LLM שלנו עכשיו, הבינה המלאכותית, מבינה, היא סורקת את הקובץ, ועל בסיס הזיכרון שלה, אם עכשיו מישהו ישאל אותה, אם יש לכם בירה בברבר שופ, אז דני ידע להגיד כן, בירה עלינו. הוא ייקח את זה מהבסיס ידע שהבאנו לו, והוא ישלוף את זה וייתן לה את זה בתגובה. מגניב, לא? אז לאחר שסיימנו את החלק הזה, עכשיו החלק היותר טיפה קשה, אני מגדיר אותו, אבל המעניין יותר גם. עכשיו, כדי שדני יוכל לקבוע תור, הוא צריך גישה ליומן. אנחנו נשתמש ביומן שנקרא cal.com. cal.com, אנחנו נעשה משתמש, לי יש כבר משתמש, אתם פשוט תלחצו על sign up with Google ותעשו שם משתמש. טוב, אז לאחר שעשינו משתמש ב-cal.com, אנחנו נרצה לעשות איבנט חדש. אנחנו נלחץ על New Event, נגדיר לו טייטל. טייטל זה אמור להיות הכותרת של מה שאנחנו רוצים לקבוע. נגיד אנחנו רוצים לו באזקאט. באזקאט. פה אנחנו נגדיר לו בדיסקריפשן, נגדיר לו 1 hour booking for a basket. אני מקווה ששעה תספיק. פה נגדיר לו גם 60 דקות. 1 hour booking for a basket at Jack's Barber
סבבה. נעשה continue. יש לי כבר כזה, בסקאט 2 נגיד. continue. עכשיו שיצרנו את ה-event type, אנחנו הולכים עכשיו לרטל. אנחנו נלך ל-function. נעשה add. אנחנו צריכים בסופו של דבר שהוא יבדוק ביומן, נכון? אנחנו נעשה check availability call. אנחנו דורשים איתנו פה את ה-API key ואת ה-event type ID. אז אנחנו נחזור לבוקינג, ל-event type. ב-event type יש לנו מספר סידורי. תראו את זה פה, זה המספר הסידורי. תעתיקו אותו, לכו לרטל ותדביקו את ה-event type. הוא נמצא פה. עכשיו מבקשים מאיתנו את ה-API keys. הולכים לבוקינג, עוד פעם ל-cal.com, הולכים ל-API key. אנחנו יוצרים API key חדש, נקרא לו ג'קס ברבר 2. נעשה לו never expire, נעשה save, נעשה copy, נלך לרטל חזרה, נדביק את ה-API key. שהגוגל קלנדר יהיה מסונכרן עכשיו עם הרטל, שהוא ייקח משם את המידע. בטיים זון כרגע אין לנו טעם, תעשה save. יופי, עכשיו יש לנו בוט שיודע לבדוק זמינות. מה שאנחנו עושים הלאה, אנחנו נוסיף עוד בוט שעושה book on the calendar. הוא יקבע את הפגישה, והוא יכתוב לנו את הפגישה בגוגל קלנדר. עושים book, עושים פה API key חדש. את ה-API, לוחצים על ה-API key, נשים פה את ה-API key עוד פעם. הוא כבר מעותק אצלי. ה-Event ID הוא אותו Event ID. נכנסים עוד פעם. הולכים back. הולכים ל-Events type. לוחצים. הולכים לפה. ומעתיקים את המספר הסידורי הזה פה. הולכים לרטל. מדביקים אותו. זה אין טעם. עושים save. נהיה את הגאון של מה שעומד מאחורה. דני הוא המוח, הוא שומע את הלקוח, מבין שהוא רוצה תור, ואז הוא שולח יד לכלי. אז זה כדי לבדוק זמינות, זה בדיוק כמו הפקיד שפותח יומן במחשב, רק... ועוד דבר קטן, אנחנו נוסיף call transfer, זה בשביל שאם קורה איזה משהו, אז זה יעביר אותו לבעל המספרה. נגיד הוא לא הצליח לקבוע תור, אז הוא רוצה, או שרוצה לשאול שאלות יותר חדות, אז הוא יפנה אותו לטלפון של הבעל העסק. Transfer to a call a human. Human, the owner of the store. Jack, נכון? קוראים לו ג'ק. ופה אתם יכולים לשים את הטלפון שלכם. נגיד פלוס 972 5474 97 87 זה טרנספר קול, עושים save. טוב, עכשיו הגענו לחלק האהוב עליי. בואו נחיה את הרובוט שלנו, את דני. אנחנו הולכים לכתוב לו פרומפט. אני כבר כתבתי את הפרומפט הזה, ואני פשוט אדביק אותו. זה הפרומפט. אם אתם רוצים שאני אלמד אתכם איך לכתוב פרומפט כזה ארוך בשביל תוצאה טובה, תכתבו לי בתגובות ואני אעשה סרטון בנפרד, איך לכתוב פרומפט מ-0 ל-100, ואני אקח אתכם צעד אחר צעד ונכתוב את הפרומפט המושלם בשביל שהתוצאות יהיו מושלמות. כי בסופו של דבר אנחנו לא רוצים להגדיר לו ולכתוב לו סתם, אתה ספר, תהיה זה, והנה הפרומפט הזה, כי הוא קצר. הוא לא יבין כלום, מילה, וחבל.
אתם יכולים פה לראות גם שכתבתי לו בפרסונליטי, אתה דני, תהיה חברותי, ננה, environment, בטון דיבור, הגול שלו, grading the information regarding answering question, checking availability, booking appointment, handling difficult situation. אתם רואים ב-handling difficult situation, כתבתי לו transfer call. הוא יתקשר ישר למספרה, לבן אדם של ה-owner, the owner of the store, שהגדרנו לו, שזה הטלפון שלי. אתם מבינים? tools, dates, הכל. פרומט מושלם, אפשר להריץ את זה נראה לי כבר. רגע לפני שנריץ אותו, אנחנו גם צריכים לבחור call ו-LLMs. אני בוחר LLM Gemini כי הוא הכי זול בשביל ניסיונות, זה ניסיוני, אז תבחרו גם Gemini 2.5 פלאשלייט. אז תבחרו Gemini 2.5 פלאשלייט, נבחר נבחר את סימו הזה, נשאיר אותה, ואפשר להריץ את זה נראה לי כבר. ורגע לפני שאנחנו מריצים את זה, שזה ייראה אמין, יש לכם פה speech settings. background sound, נלך לפה, נגדיר coffee shop, שזה יהיה אמין, כאילו היא מדברת בתוך סביבה, שזה לא יהיה כמו רובוט אמיתי. אתם הבנתם למה אני מתכוון? וזהו, הכל מוכן. לפני שנגדיר אותה, יש לנו פה ב-Welcome Message שהיא תדבר לפני ולא אני. ויאללה, בואו ננסה טסט על דני שלנו. Hey Danny, I want to book an appointment for tomorrow. Okay, I can help you with that. What service are you looking to book for tomorrow? I want to do a buzz cut. It looks like we have availability for a haircut tomorrow between 9 a.m. and 12 p.m. and again between 1 p.m. and 3 p.m. Do any of those times work for you? Yeah, 9 a.m. sounds great. Great. Can I get your name and number for the booking? Yeah, my name is Eric and my phone number is 054-744-9748. You're all set, Eric. We'll see you tomorrow at 9 a.m. Have a great day. You're all set, Eric. Thank you. וכאן אתם תראו זהו, תודה. כאן אתם תראו שהבאסקט שלנו נקבע למחר. כמובן שאפשר לשפר את זה עוד יותר שזה יהיה יותר מדויק הכל. אבל באמת תראו שזה עובד. מדהים, לא? תראו מה עשינו פה בפחות מ-20 דקות. בנינו מערכת שאנשים משלמים עליה אלפי שקלים לחברות פיתוח וכדומה. יש לכם פה עובד שלא מאחר, לא יוצא להפסקות סיגריה וסוגר לכם עסקאות ביומן. אם אתם רוצים לקחת את זה צעד קדימה ולהפוך את זה למבצעי יותר, אתם פשוט קונים טלפון פה בריטל, זה נראה לי זה $2, $3 לחודש, מחברים את הטלפון, את המספר לסוכן שעצרנו, וזהו, ומוסיפים את זה לעסק. אני משאיר לכם את הטקסט, את הפרומפט, את רשימת הכלים למטה בתיאור, שתוכלו פשוט לבנות את מה שבנינו כאן, או פשוט לעשות קופי פייסט, ולעשות משהו דומה משלכם אולי אפילו, לעשות דני משלכם. אז אם הצלחתי לחדש לכם משהו היום, תפרגנו בלייק וספרו לי בתגובות לאיזה עסק אתם הולכים לבנות את הבוט הראשון.